וחברים, אני ונאורי, אני נגד נאורי חברים. מה? כן, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אז נאורי, ביי. אני נגד אתה. אני נגד נאורי חברים, שזה ממש אתה יודע כיף. איך עושים נגד? שכחתי את זה, אבל נאורי עכשיו הסביר לי. אני נאורי עכשיו הסביר לי. כאן. בסדר. תזמין אותי. שוב אותי. אני רוצה להכניסים לי תפן. אנחנו לא רואים מה כל אחד שם. אנחנו ליד אחד ליד השני, אבל לא רואים. חברים. אסור. נשאר אותך. טוב, מי אמר שאני אשים? אחר כך ישחק עם תופים חברים. אני יודע מי אתה. אתה פרנק. למה זה מראה? אוקיי. לא זה. זה לא שלך משימות. אני יודע. לא צמתי. בוא נשים נגד. ראית שיש את פרימו החטוף? ראית שיש את פרימו החטוף? מה? מתי הספקת להשאיר? לקנות. לא יודע, שבכלל קניתי. אין סיכוי שזה, יש כאן את כל הסקינים שיש. אחר כך בודק. מה זה? הדינמיק. בוא נשים מה זה? בוא תכירים עליה, אתה יודע מה עושה? הוא יראה לי פעמיים את הזה שלו. אתה חזקה. וואי, כי אז לא מתחלק, כי הוא השיג עוד אחד. שנייה, לא פעמיים ברצף. נו ניחר. מה קרה ללייב? מה קרה שלך? כן. טוב, אנחנו באמצע של טוב. חברים, קרס עלייב. לא, מי? למה נצלת? לא, אותי קרס עלייב. קרס לנו עלייב. עוד שעה. יש לי זום חברים מחברות. סוף סוף אני אצלם סרטון בבוקר, תמיד צלם בערב. הבנתי מה הכוח החזק של ביט 8 עושה וגם של רוזה. של ביט 8? כן. לא יודע מה המתה מיוחדת? אני יודע, אבל מה הוא עושה אני לא יודע. אין לי מושג. אז אתה נכנס לזה, ואז עושה אותך כמו שיקוי הזה. הבנת? יואו, בוא תרבה את זה שם, טוב. גם... בוא לכאן. הייתי 12 HP. איך הם עשו גול? כלל שאנחנו לא משחקים על הכדור, אני סתם מורק אותם. כן. אז אומר שאנחנו נעשה אחד נגד אחד. מי כאן עושים סתם? יש לי משימות חדשות. אפשר לשים מפה רנדומלית, נכון? מה לשים מפה רנדומלית? איך עושים? אוקיי, תעלי זה? כן. מה זה אומר כאילו? מפה רנדומלית של אחורה אני הייתי. אתה חייב לדעת מה יצא. מה? אז למה זה טורניר דברים זה של רנדומלית כזה? שלי. לא בדקת. לא, זה לא עושה לי סולו. למה? זה סולו. נכון. לא שמת סולו. שמתי. הנה, אתה לי טוב. יש לי משימות חדשות. לנצח? יאללה בוא. לא, אנחנו עושים אחד נגד אחד ואז. אבל אנחנו עושים אחד נגד אחד פעמיים. כאילו, הראשון, לא, תעשה לי פשוט. אני לא מוכן. הראשון, לא. הראשון שמגיע לשלוש נקודות, הוא המנצח. אוקיי, נצח. ונראה אותו ממני כי פעם היו אותו ממנו כי... מה זה הבת 8 כאן? מה זה הבוטים טובים? וואי, תאמת לא.
אם אתה מת, אז זה נחשב לי. כן, נכון. לא, אם אתה מנצח, צריך לנצח. חייב. הרגתי אחד, הרגתי עוד אחד. אבל צריך גם בול לנצח 3 משחקים. 3 פעמים. אוי לא, אני בלי יריות. אני רואה אותך. מה זה לא? לא ראיתי. ראיתי אותך, נוראי. נוראי טוב נאמר. אני לא אומר. אסור להגיד. כן, אתה הפרימו גם מקודם ראיתי אותך עובד. הנה אתה. כמה? אז זה אתה בסדר, אתה סבבה. די, נוראי, די! אני בורח. לא! קפצתי עליך! יש! זה אני מול בו. לא בטוח. בוא נראה. שלך, רוזה. וואי, כמה... 900 משהו... אני 1000. אני צריכה לי. 11,000. את לא בורחת לי, שמעת? יש לנו... אוי, שיט. חברים, מי אתם רואים את זה? תכתבו בטלפון לפני שאתם רואים. תכתבו בתגובות לפני שאתם רואים. נוראי, מה קורה למשתלם? יש לך קורונה? ואולי שם את הראשון! וידידי חברים, 1-0 מה זה? 1-0 חברים. אני לא ראיתי, אם אתה רוצה אתה יכול להחליף סקין. רגע, אני רוצה להחליף. עכשיו אני נראה אותך קורונה. אני נראה אותך מתקרב לי טיפה טעים. אתה כבר מת. שוב הסקין הכי אהוב עליי. שהוא? לא יודע מי. בוא נראה מי, לא יודע מי. וואו. בוא תחד לידי. זה אני! אתה פרנט! תנו! זה הסקין אהוב עליי. בואי! בם! נוראי, בוא אליה, ואז... לא! יש לי כזה! לא, זה לא שר עליך! הרגתי אותך. הבוט. לא! אל תפעו בבוט, בבוט הזאת. הבוט הזאת תראה אותי. יש, לא, מה אכפת לי? אני לא יודעת לנצח. הלוואי. לא חייב בוטים. סתם, לא כל כך בוטים. יש? הכי טוב. הרגתי את שלי. אני כבר עם 9 טוקנים. 10. זה אחד קטן מנסה לראות בי. אז זה של ג'קי. הפעם רואה אותך. מה אכפת לי? אני צופה בפעם. אני 12. אני חושב שהם מנצחו. תסתכל את הקטן הזה, תסתכל, ראית? זה להרוג אותי. זה פה פעם. וואו. ג'י. טוב, אמרתי לך שאני אוהבת פרנק? הייתי 10. אני פרנק. אני רק לך. אסור להגיד אותי. מה זה? זה התחיל? אני רוצה חכה. לא, אבל גם לי זה התחיל. רגע, חכה. אורי, יש... לא הבנתי. אתה בטוח שאתה באמצע משחק? כן, אבל אתה לא? אני כן, אבל... אני לא יודע אם אתה נראה לי איתי. אני איתך. בטוח? תרוב רגע מישהו. הרגתי. נכון. את שלי. את השלי. זה לא הוגן, אתה יודע ממני. אתה פרנק בטח, ידעתי. נכון, בגלל הצליל הזה? אתה וואנשוט! אני בא. זה לא הרע לי! יש לי... לא הוגן. תתפסל למד! זה נתפסל. 2-1! חברים, אני המלצח, כסף. לא, אמרנו עוד 3. אבל זה 10 טון ארוך. לא נורא. טוב, 3. חברים, עכשיו הפסיקו שזה יקרה ממחיה. למה נקבט?
אני ארביץ לך אחרי הסרטון, אני ארביץ לך גם. זהו. לא מרביצים. לא מרביצים. מי אמר שאני בר לי? איך אתה יודע לך? באמת עבר לי? כן, אין נחש. אז ירית עכשיו יותר, לא מקודם? כן. אתה לא בר לי. כן, אני יודע. איזה בוט אחד גנב לי קיל. אתה בר לי? לא. וואו, כמה בר לי יש? אפילו שאני בר 10,000 XP. אני רק עם 3 שוקלים כאלה. גם אני. ואני מהאלף. נכון, כי אתה בטח פרנק. וואי, מה זה המחשבה הזה? 800 ומשהו. אתה חי עכשיו? כן, זה אני. הבוט הזה. אני יודע. אתה לא תנצח אותי. וואו. לא אותו, כן, אבל אותי. איפה באת לי? ביי ביי. באת לי? בחיידה! יופי. הצלחתי לי. וואי, מה זה? הוא חרא. חרא בלבל. ואתי לך חברים. אני המנצח. הייתי מנצח, אבל... אני אוהב דוי. 3-1 חברים. 3-1. איזה בושה. זה הסרטון היום, ויאללה. ביי.